שלום לכם, צופים יקרים. פרשת השבוע, פרשת וארא. היא פותחת בהכרזה מדהימה על כל העתיד לבוא. משה פורס לפני עם ישראל את כל התהליך, תהליך הגאולה. ואיך העם מגיב? ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. אי אפשר לקלוט את גודל הנבואה, גודל פריסת החזון. אבל בואו נתעמק יותר במה שמשה רבנו אומר. וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. האם באמת שם השם, י' כו' כ', לא נודע לאבות? רק אל שדי? יש פסוק מפורש אצל אברהם אבינו. ויאמר אליו, אני השם אשר הוצאתיך מאור כסדים. אני השם, י' כו' כ'. אז איך משה רבנו אומר, וירא אל אברהם אל יצחק ואל יעקב באל שדי ושמי השם, לא נודעתי להם. אלא הכוונה כך. אל שדי פירושו, זה השם שבכוחו יש את הגידול. מלשון שדי בארמית זה אשלך. כלומר, זהו השם הגורם לגידול וגם בסופו של דבר לעצירה. אז כשהעובר גדל פי מיליונים, הוא גדל בשם אל שדי. אבל גם נעצר הגידול גם באל שדי. מבחינת שאמר לעולם די, אבל הוא לא אומר די עד שהוא לא מגדל. כאשר הקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם, ליצחק וליעקב באל שדי, תמיד הייתה תוספת של פריה וריביה. אני אל שדי פרה ורבה. ואל שדי יברך אותך ואפריך וירבך. אני הנה בריתי איתך והיית עליו המון גויים. ושם הגילוי באל שדי. כלומר, גילוי הקדוש ברוך הוא לאבות היה גילוי שכל כולו יתמצא בהבטחה ובהודעה שמהם יצא עם גדול. ואז הקדוש ברוך הוא יחול שמו עליהם. וכשיחול שמו עליהם, אז לא יהיה רק אני השם, אלא אני השם אלוהיכם. אנוכי השם אלוהיך. אצל אברהם אבינו כתוב, ויאמר אליו, אני השם אשר הוצאתיך מאור כסדים. לא אני השם אלוהיך אשר הוצאתיך מאור כסדים. זה נאמר לעם ישראל. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. ששם השם י' כו' כי יחול על עם, זה לא היה בזמן אבות, גם לא היה יכול להיות, כי הקדוש ברוך הוא לא מייחד שמו על הצדיקים. בחייהם. אבל על העם, כן, כי העם לא מת. אז הבשורה הגדולה שמשה בא לבני ישראל ואומר, נגליתי לעבוד באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. כלומר, בעצם לא הייתי יכול להתגלות בשם הבעיה ולומר, אנוכי השם אלוהיך, כי לא היה עם. אבל הם היו בסדר גידול לקראת העם, זהו אל שדי. אבל אתם לא, לכן הם אומרים לבני ישראל, אני השם. ועוד מעט אני אוכל להגיד, אנוכי השם אלוהיך. שבת שלום וברכה.